אנחנו נמשיך בהלכות השכיחות, שבן אדם קונה מוצא והוא משלם בתשלום מוכר, ואנחנו יודעים שאם הוא מוסיף יותר כסף כדי שהמוכר יסכים להמתין עם הקבלת התמורה, יהיה מותר, חידוש גדול מאוד, אף על פי הפנה זה ריבית, הוא מוסיף יותר כדי שהמוכר ימתין עם התמורה של אהרון שכבר נמצא אצלו בבית, היות שזה חוב של מקח, אם לא ניכר ריבית מותר, צריך לזהר משלושה דברים שהופכת אותך להיות ניכר, שאתה לא תפרש תהיה מחירים, שזה לא סוג מוצר שקיים בכל חנות במחיר הזוב שלו, כי אז גם זה ניכר שזה שונה, וגם אתה לא מעלה אותו ביותר מ-20%. אם זה קרקע ודירה, אתה כן יכול לעלות את זה ב-20%. ואז זה מותר בעצם לעשות את זה. היום מה שנהוג מאוד נושא של הצמדה. אחד אומר לשני, תשמע, אין בעיה. אתה רוצה לקחת את המקרר הביתה, תיקח את ארון הביתה, את המקרר הביתה, תיקח מה שאתה רוצה, והכסף שאתה חייב ל-3,000 שקלים, זה צמוד למדד. דבר שנהוג בארץ, בכל המקומות בעולם. האם ההצמדה הזאת זה ריבית או לא ריבית? אחד אומר, מה פתאום? זה לא ריבית. מה זה הצמדה? הצמדה זה שווי של הכסף, זה לא ריבית. אבל אחד אומר, אני לא מבין. אמרת לא בעצם לבן אדם, אתה חייב ל-3,000 שקלים, וזה עולה ועולה. כמה שיותר מוכר אתה תיתן לי את הכסף, תיתן לי יותר ויותר. כי ההצמדה עולה, האם זה נקרא יותר או לא? כי זה הצמדה. התשובה היא צריך לדעת מה פירוש הצמדה. הצמדה פירוש מדד. מה פירוש מדד? שהבן אדם הלך, והוא חייב לשני כסף, זו הדוגמה, 1,000 שקלים. והיות שבינתיים המחיר של הגווניות עלה, מחיר של הדיור, של הדלק עלה, מחיר של החשמל ועוד כל מיני דברים עלו בינתיים, ושל הדיור, ולכן הכל עולה יותר ויותר, אז אם ככה יוצא שהמטבע שווה פחות, ואם המטבע שווה פחות, אז אתה מחזיר לי פנסה פחות, אתה חייב לי 1,000 שקלים, אתה מחזיר לי רק 980. תחזיר לי 1,020 שקלים, אז אתה מחזיר לי את 1,000 שקלים. זה השאלה וזה הרעיון. האם זה אמיתי או לא? אומרת הגמרא. שמטבע של המדינה שווה המטבע עומדת, מה שעולה ויורד, זה החפצים מול המטבע. זאת אומרת, מה קרה פה? לא אומרים שהשקל ירד. מה קרה? הגווניות עלה, הדיור עלה, הדלק עלה. אז ולכן החליטה המדינה שקוראים לזה מדד, אבל השקל נשאר שקל. זאת אומרת, אני הלוויתי לך, לצורך הדוגמה, 1,000 שקלים. איך אני אעביר לך 1,010? כי הגווניות עלה, מה אני קשור לגווניות? אני קשור למטבע. המטבע נשאר אותו מטבע. במאמר המוסגר, אם עובר הרבה מאוד שנים, באופן עקיף, לאחר הרבה שנים, זה משליך גם על המטבע שחלק מהצמדה, הערך של המטבע לפעמים יורד, ואז חלק מהשיטות מתירות בהצמדה של מדד לתקופה ארוכה, להחשיב חלק מהצמדה. עד כמה שזה משפיע, בדרך כלל שליש המטבע, זה מה שמתרים לאחר הרבה שנים. אבל באופן רגיל מה שנהוג פה, שמצמידים הצמדה מלאה, אז האם הצמדה זה נקרא המחיר של המטבע? התשובה היא לא. הצמדה זה פירוש שהמוצרים עלו, המטבע נשאר אותו דבר, ולכן זה לא מתיר. ולכן בן אדם שהולך ומוכר מוצר, הוא לא יכול להגיד שהמחיר הזה צמוד למדד. זאת אומרת, אם תשלם לי בעוד חודש, בעוד שנה, תשלם יותר לפי הצמדה. זה בעצם, כמו שאת אומרת, לשתי מחירים. ולכן, מה שמות שכיח, יש בתים שאין מעלית, והם רוצים לקנות מעלית לשכנים, לכל הבניין, ואין להם כסף. אז כאילו היה מעלית מראש כשקנו את הדירות. אז עושים הרבה תשלומים, הולכים לחברת מעליות, רוצים לקנות מעלית, עולה לצורך הדוגמה הרבה מאוד כסף, ועושים תשלומים ל-20, 30, 40 חודשים. אז לתת ריבית לאותו חברה בלי יתר עסקה ודאי זה אסור. אבל מה שנהוג מאוד הנושא של הצמדה. האם הצמדה זה מתיר או לא? התשובה היא, ברגע שנתנו לך מעלית וזה מותקן אצלך ואתה חייב להם כסף, ואתה מוסיף יותר עבור שממתינים עוד ועוד, זה הופך להיות בעיה. אז תהיה חייב לעשות יתר עסקה עם אותו חברה, כדי לפתור את הבעיה של הצמדה. אז גם אם יהיה ריבית, אם לא יהיה ריבית באותו חוזה, אז הצמדה גם זה בעיה של ריבית, ולכן חשוב מאוד שיהיה יתר עסקה, כמו שנסביר בהמשך השיעורים מה זה יתר עסקה. שלום. לשאלות והלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.